ערב טוב, מנהלים, מורים, משפחות וחבריי הבוגרים. שלום, שמי ג'סיקה זק. אני נשיאת מועצת התלמידים של הימל. הערב יש לי את הכבוד להציג את הבוגרי שנת 2022, תשפ"ב. הערב הזה הוא חגיגה נפלאה של ההישגים שלנו, החלומות והתקוות שלנו לעתיד. ערב זה הוא סמל לפרק החיים שלנו, שאנחנו סוגרים ופותחים חדש. בואו נזכר איך הכל התחיל. אני, בת 5, בגן הילדים של ביאליק. זו השנה הראשונה שהדלתות שלי נפתחו. מאז עוד ועוד דלתות נפתחו. דלתות לשיעורים חשובים, שיעורים יקרי ערך של תיקון עולם, התנדבות, חסד וכמה חשוב לתת צדקה. כל אלה היו לחלק חשוב ממי שאנחנו היום. אני זוכרת ששמנו את הידיים הקטנות שלנו בסמנט, ואני לא אשכח את הרגע הזה. אז, הימל היה בית ספר קטן, ואנחנו כמו חלוצים רואים איך הבית ספר גדל וכמה כפות הידיים שלנו גדלו גם הן. אנחנו לומדים השיעורים בכיתה וגם מחוץ לה. וחשוב ביותר, הזיכרונות יישארו לנצח. וחגים. כל החגים שבביאליק הוא חגיגה. פסטיבל פורים, סדר פסח, קבלת שבת, אפינו חלות. בסוכות הייתה לנו סוכה בחוץ. ערכנו שינשינים שנה אחרי שנה. וכל זה נעשה כדי להכניס את הרוח החג ולחבר אותנו לשורשים היהודים שלנו. ביאליק הוא בית חם, ואני יודעת שבאמת נתגעגע לחמימות שמצאנו. ביאליק זה כמו משפחה. התגברנו על שנתיים קשות של כובד. למדנו מהבית, אבל יצא מזה חזקים. ביאליק יש קהילה תומכת של מורים ומנהלים שעזרו לנו לפתח כלים לחיים, להתגבר על אתגרים ולפתר בעיות. במשך 9 שנים ביאליק נותן לי כל כך הרבה ערכים חשובים שעצבו את מי שאני היום. אחד הערכים שחשובים ביותר שלמדתי הוא לא לוותר. להאמין בעצמי. עוד זיכרון אחד שמאוד אהבתי הוא הטיול שלנו לקובק. פגשנו את החברים מביומנט. איזה זיכרונות טובים השארנו לנו, נכון? בקרוז רקדנו ביחד, השתללנו, הכנו פעילות לבתים, והנסיעה באוטובוס הייתה ארוכה, אבל לנו זה היה נראה זמן קצר. היה לנו כיף להיות ביחד. לסיום, אני רוצה לומר תודה לכל המורים שלמדנו אותנו שיעורים חשובים. בהצלחה לגברת יאנג, ותודה על כל העבודה הקשה. את לימדת אותנו לתת מכל הלב ולא לוותר, גם אם קשה. תודה רבה, גברת יאנג. חברים יקרים, בוגרי מחזור 2022, אחרי 7 מבחנים, 6 עפרונות שנשברו, מינימום 6, 5 ימים בית הספר, 4 ימים בקובק, 3 שפות, 2 מסיבות סיום, ו1. כל אחד ואחת מיוחד. אחד יחיד ומיוחדת. אנחנו עשינו זאת. אני מאחלת לכולכם בהצלחה, ואני כבר ממש רוצה לראות מה מחכה לנו לעתיד. תודה רבה.